חלון הארנג'מנט הוא חלון הסידור, בו אנחנו נחפש את המבנה האידיאלי עבור היצירה שלנו. ניתן לערוך בו אודיו ומידי בצורה קלה ופשוטה. ישנם מספר דרכים לגזור קליפים. במידה ואנחנו רוצים לגזור קליפ, נסמן את האזור אותו נרצה לגזור, ונשתמש בקיצור קונטרול או קומנד והאות E, ויצרנו חתך, ועכשיו אנחנו, יש לנו שני קליפים שונים. במידה ונרצה לסמן אזור, נוכל להשתמש שוב באותו קיצור ולחתוך את הקטע משני קצוותיו. עוד דרך שנוכל לחתוך בה היא לסמן אזור רצוי ופשוט לתפוס בכותרת הקליפ ולגרור אותה למקום אחר, וכך נוכל לערוך קליפ מחדש. במידה ולקחנו מספר רעיונות קודמים ואנחנו רוצים להפוך אותם לקליפ אחד, ישנה דרך לאחות אותם, להדביק את כולם כקליפ אחד. או על ידי כפתור ימני והשימוש בקיצור consolidate, או על ידי קיצור control או command והאות j. שימו לב שכמובן אנחנו יכולים לעשות את אותה פעולה גם על קליפ של אודיו. אם נסמן מספר קליפים של אודיו ונשתמש בקיצור, command j, אנחנו נעשה consolidate, נאחה אותם ונהפוך אותם לקליפ אחד. דרך נוספת בעזרתה נוכל לערוך קליפים היא על ידי לגשת עם העכבר לכותרת הקליפ, ופשוט... לחתוך אותו לגודל הרצוי. שימו לב שבאופן העבודה הזה אנחנו לא זונחים את שאר האינפורמציה, אלא אנחנו רק לרגע מסתירים אותה, על אף שאנחנו יכולים להזיז את הקליפ ממקום למקום, אם נרצה לפרוס את הקליפ מחדש, לא תהיה שום בעיה. באותו אופן, אם היינו עובדים עם קליפ שהוא נמצא במצב של לופ, אם נסמן לדוגמה את הטווח הזה, שימו לב שככל שנפרוס את הקליפ עוד ועוד, כל פעם שהלופ יחזור על עצמו, נראה פה את המקטע הזה, הקו המפוספס, ואנחנו יכולים בעצם לפתוח ולסגור את הקליפ לאיזה אורך שנרצה. בנוסף, נוכל גם לערוך קליפים בעזרת פעולות עריכה בסיסיות של המחשב, כגון קונטרול או קומנד D בשביל להעתיק ולשכפל את הקובץ, נוכל לעשות קומנד C, C כדי להעתיק, ונגיע לאזור הרצוי ונעשה קונטרול או קומנד V ונדביק. באותו אופן גם נוכל כמובן לחתוך בעזרת Command או Control X. לפעמים, תוך כדי עריכת הקטע, נגלה שחסרות לנו מספר תיבות. נסמן את כמות התיבות שנרצה להכניס באזור שאותו נרצה לפנות, ונשתמש בקיצור Command או Control והאות I, וככה נוסיף שקט. בדומה לשיטה הזאת, גם נוכל להכפיל רעיונות שאהבנו, לדוגמה האזור הזה. זה לא משנה איפה אני מסמן, לא חייבת להיות שם אינפורמציה. נשתמש בקיצור קונטרול או קומנד, שיפט ואות D, ונכפיל את כל מה שיש בעיבוד פעם נוספת. במידה ואנחנו רוצים לקצץ חלקים נרחבים מהעיבוד, או אפילו חלקים קטנים, נסמן את האזור, אותו נרצה למחוק, נשתמש בקיצור קונטרול או קומנד, שיפט ואות X. לכל ענייני העריכה הגלובלית שראינו כרגע, יש כל מיני וריאציות שונות שתוכלו למצוא אותן תחת תפריט האדיט במידה ואתם צריכים אותן. אל תשכחו אף פעם שבמידה ואתם רוצים, לחיצה כפולה על הקליפ, תוכלו לערוך קליפ וככה לשנות וליצור וריאציות כחלק מהמבנה הגדול שאתם יוצרים.